כמו כל ילד יהודי, עליתי לתורה בגיל 13, ושבת אחרי שבת אחרי שבת, שיחקתי גם כדורגל בזמנו בקבוצה מאוד מפורסמת, לא נגיד מי, רק נגיד שהייתה אלופה 3 שנים. אבל תפילין המשכתי להניח מכוח האנרציה ומכוח מה שראיתי בבית סבא, פחות בית אבא. וזה היה היום הראשון, 16 ביולי, שלא הנחתי תפילין, כי ישנתי אצל החברה פעם ראשונה, ולא היה לי נעים, לא בעת שלי, אבל אני אגיע לבסיס, אני אעשה איזה נועל חפוז, במקום כל תפילת השחר, שמע ישראל ומודר לפעם. מגיע לתחנה מרכזית ופתאום משהו כזה, אחד מהאברכים, תופס אותי, חייל, בוא תניח תפילין, כמו שאתם רואים בנתב"ג וכל זה, ומושך לי את הרצועה של ה-M16, ואני באינסטינקט מסתובב, תעיף את הידיים שלך, לך תעשה צבא קודם, ידרק, זה. נפלתי עליו, אמרתי לו, חוץ מזה, הנחתי. לא שבאתי לשקר, זה פשוט, כאילו, זה עדיף שלי, כמו שאתם שוטפים פנים, צחצחים שיניים, אני מניח תפילין. ואז פתאום החברה הסתכלה עליי, אנחנו אולי 3 חודשים אז ביחד. באמת, אני לא מכירה אותך ככה, כאילו, למה אתה אלים, למה אתה תוקפני? ואני כולי, יופי, נדלקת עליו גם, איך יהיה לחבר דוס? אמרתי, תתפלל, הוא מזכיר לי אותך מאוד, כאילו, אותם פנים, אותם זה, אותם זה. ואנחנו מדברים ועומדים בתא להיכנס לאוטובוסים הכלובים הישנים, כמו שראיתם בשער הודו, והמצפון שיש לי קצת, יש לי קצת מצפון, מתחיל לייסר אותי, מה, למה התנהגתי ככה ולמה עשיתי ככה, לא, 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 והיא אומרת לי, תהיה גבר, תשפיל את עצמך, לך תתנצל. זה היה טוב, תשמרי לי על הצ'ימידן, אני רץ, טיק-טק, אני אמצא את האברך הזה. מוזר, אולי הדוכן של בית חב"ד, של בית חב"ד, של חב"ד, שום דבר, כאילו סתם, בחור. עומד, נכנס לבן, נכנס שחור, חולצה לבנה, בוא תניח תפילין, מאיפה נפלת עליי? אלוהים יודע. אתה טוב, תשמרי לי על הצ'ימידן, אני רץ טיק-טק, תפסתי את הבחורצ'יק, הוא מחכה לי ליד הדוכן של השווארמה, מחייך חיוך יפה, חיוך, ואומר לי, ידעתי שתחזור. אמרתי לו, טוב, טוב, בוא נגמור עם הנועל, תביא, אומר לי, לא, תן לי לעזור לך. אמרתי לו, הלו, אני מניח תפילין כבר 5 שנים. אמר לי, תן לי את הכבוד. עכשיו אני לחוץ, אני אומר, אני אעשה את זה מהר, כמו ש... הוא מותח וקורע לי פס אחרי פס, כל 8 פסים. הוא אומר לי, תקרא פה, די, אני יודע את זה בעל פה, תקרא, תתכוון, בוא תקרא איתי עוד פרק קצר בתהילים, תן לי נדבה, לא נדבה, תן לי תרומה, ואני ככה בעין על קו האוטובוס לירושלים, ובסוף הוא אומר לי, קח ממני מתנה. נתן לי כרטיס ביקור קלף, כתב יפה בכתב יד, גם כי אלך בגיא צל מוות לא ירא דבר, כי השם עמדי, שיתך ומשתך וכו'. אוקיי, מה שאנחנו... זה, שמתי את זה, תודה רבה, אלא לכמה הסלם, עולה לאוטובוס, נהג סוגר לי דלת בפנים. אני אומר לו, אחי, תן לי לעלות, החברה שלי באוטובוס שמרה לי מקום, אומר לי, אין. 5 עומדים, כל השאר יישובים, אני רץ לחלון, אני אומר לה, מה? היא קשב לידה איזה צנחן. אמרתי לו, אחי, תן לי לשבת על המדרגות, כאילו חברה, אמרו לי, להגיע קצת, יש מיד אחריי עוד אוטובוס. אמרתי, טוב, בסדר, נקרא ספורט של יום ראשון, קצת שקט מהחברה אחרי כל הסוף שבוע. ואני באוטובוס השני, יושב ליד הנהג, האוטובוס נוסע ליד אבו גוש, קריית ענבים, פקק, הגיוני, יום ראשון, תל אביב, ירושלים, אמבולנסים שוטפים את הכביש. עולה, אני הייתי טירון, אבל עלה איזה ילד, סגן בצהל, האוטובוס, כל החיילים, לזרוק פה את הנשקים בערימה, כולכם אחריי, לצעירים שביניכם, רובכם כאן ב-16 ביולי, אוטובוס קו 405 מתל אביב לירושלים, בנקודה העמוקה ביותר, הגיע מחבל, נתן מכה לנהג אוטובוס, נהג אוטובוס בהלם לשנייה, הוא משתלט על ההגה, זורק את האוטובוס, האוטובוס עושה 400 מטרים של גלגול, ואנחנו כבר מסוקים של חיל האוויר בחילוץ, אי אפשר לנחות גל קטלני, מושכים חבלים, מתחילים להביא, מהישיבה טלסטון יורדים, אלה למעשה היה הזקה הראשון, הם יורדים מההרים ומתחילים לשקיות של אשפה שלא נדע לאסוף חלקים, ואנחנו עולים עם אלונקות וחבלים כדי להביא לכביש כדי שהאמבולנסים ייקחו להדסה,
בפעם החמישית כבר שעליתי, חבר'ה, מי שהיה בצבא, זה היה קריאה שלו, תאומן, ציירת גולני, שהייתי בה, היה כזה קטן. בפעם החמישית שעליתי, ראיתי כבר את החברה שלי זרוקה שם, הראש מופרד מהגוף, ואיבדתי את הזה, ונפלתי, נשבר לי היד. אתה לא מרגיש, אתה ממשיך לסחוב את האלונקה, שש בערב, היד שלי מנופחת, ואני יושב על הכביש, וסיגריה ראשונה, ראו, כואב לי היד מנופחת, לוקחים אותי להדסה הר הצופים. הדסה הר הצופים, אני פצוע קל, בימים ההם, שוב פעם, קשה לכם קצת להאמין, ילדונת, אבל ערוץ טלוויזיה אחד בישראל, ערוץ טלוויזיה אחד, כמובן עצרו את השידורים, חמש, עם רפי רשף, גם היה כבר אז, דן מרגלית, ובלופים, אני מגיע לבית חולים בסביבות 8:30, מחכה לגבס. אין פלאפונים, אין וואטסאפים, טיפה. ואני יושב שם, קוראים להגיע לחדר גבס, אני עובר, אני מבקש סיגריה מאחת האחיות, בימים ההם היו מעשנים בדלפק בבית חולים, ואני רואה טלוויזיה קטנה, 5.5 אינץ', לא יודע כמה הקטנות האלה, שחור לבן, כתבנו הצבאי דן סממה מדווח מהשטח, ואני עוצר לראות כאילו את זה, כל החדשות כבר בלו, ופתאום אני רואה צ'ידן ענק, 468-4980 עם העד של גולני, אורן חדידה, הצ'ימידן שלי היה באוטובוס הראשון. ואני, מה המחשבה של ילד בן 18? וואי, הציוד שלי, הציוד שלי. ואז אני אומר, זה שלי. ואז האחות שמה אומרת, מישהו יודע? אמרתי, לא. אמרתי, עכשיו, תן לי את הטלפון, אני מתקשר, אתכנס לחדר גבס. תפוס. בימים ההם ערוץ אחד עם רייטינג של 99%, באירוע של פיגוע זה היה גם 110%, כנראה גם בירדן קנטור. וכולם רואים, משווים את המספר אישי. היחידה לא הייתה במקום, כי היינו בסדרת חינוך בירושלים. בקיצור, אורן לא מגיע ליחידה, אורן לא מופיע ברשימת הפצועים של הדסה, אין קרם, ובאבו קביר מבקשים שיגיע נציג מהמשפחה, כי כנראה הוא הגיע לשם. ואני... יוצא מחדר גבס, אני רואה את האחות מעשנת בשרשרת, ואומרת לי, בבית שלך תפוס, אין שיחה ממתינה גם, אני אסכן, אין שיחה ממתינה, שהגנה אחרי הוציאו אותה, וכולם רואים את זה, אורן חדירה, זה לא שם כל כך נפוץ, ומתקשרים, תתקשר לסבא וסבתא, אף אחד לא נמצא בבית, השכנים לא נמצא בבית, הגיעו כבר, הקימו סוכת אבלים אצלי במושב, וחיכו, וכבר הוא יקבר ליד סבא יעקב, שהוא קרוי על שמו. כן, כן, וכבר, אם אתה לא מופיע בשום מקום, והיית על האוטובוס הזה, אז כנראה שזה שם, והתקשרתי למפקד שלי, ארז גרשטיין, זכרו לברכה, שעוד שבוע זה יום מותו. הוא אמר לי, מטומטם, מחפשים אותך בכל העולם. אמרתי לו, אני בהר הצופים, הוא אמר לי, אל תזוז משם. הוא בא, לוקח אותי בג'יפ, אמרתי לו, דחוף, הוא אומר לי, נוסעים הביתה שלי. וסבא שלי, שזכרו לברכה, אומר להם, חבר'ה, אני לא עושה קריאה ואני לא מתכנן שום דבר, ותפרקו את הסוכת אבלים, הכל בסדר. עד שלא מודיעים באופן רשמי, הוא חי. עד שלא יבוא קצין העיר ויגיד לי בפנים. זה גם מגיעים כבר השעה 12, ומושב קטן בדרום, וכל המושב ואשתו ואחותו והחברים של ההורים וכל עם ישראל פקוק, ואני יושב בג'יפ הצבאי מאחורה, המפקד שלי יושב קדימה, הוא היה על א', סדרת חינוך בירושלים, הוא והמנפה והממן, והם יורדים מהג'יפ, והם שכחו לפתח לי מאחורה, ואני ליד שבורה, ככה גבס, ופתאום נכנס ג'יפ צבאי, יורדים שני קצינים על א', לבשר את בשורת איוב, וסבא שלי זרק עליהם אבנים וקילל את החיים שלהם. בשורה התחתונה, שמחה, אבל הפך להיות לשמחה, אני לא שמחתי כי איבדתי את שאהבה נפשי. ולמחרת חזרתי עם המפקדים לבסיס, לא רוצה גימלים, רוצה לחזור להתאמן, אני אשב במבצעים, אני אכתוב ביד שמאל. מגיעים לצומת קריית מלאכי, במקום לקחת ימינה לירושלים, אני פתאום נכנס בדיבוק. אני אומר לו, סע עכשיו לתל אביב, עכשיו תסע לתל אביב. הוא אומר, מה פתאום, הוא מחכה, אמרתי לו, עכשיו תסע לתל אביב, אני מתפרע. הוא אומר לי, לאן? אמרתי לו, התחלתי לשחזר בלילה, אמרתי, למה איחרתי לאוטובוס? בגלל הבחור. אני מחפש את הקלף, אני מסתכל, הופך את הקלף, רשום יעקב ברזילאי. ואני הולך לתחנה המרכזית ואני מחפש את הבן אדם. אני אומר לה, הוא מהשווארמה, היה פה אתמול אברך. הוא אומר, אני מוכר אותו. אמרתי לו, נו, ורואה את החבר'ה,
של בית חב"ד החמודים האלה, ואומרים לי, אנחנו לא מכירים אותו, לא יודעים מי הוא, לא יודעים מה הוא, לא יודעים, אף איש לא ראה אותו, איש לא שמע עליו. זה להזכירכם, שנת 89 עד שנת 93, תחנה מרכזית קיימת, אחר כך הפכו אותה לתחנה החדשה. זה דיבוק, אני יורד מלבנון, אני הולך לחפש אותו בתחנה מרכזית, כל ראשון וחמישי, אני הולך לחפש אותו, קורס קצינים, אני מסיים במצפה רמון, אני גר בנגב, נוסע עם כולם עד לתל אביב, הופך תחנה מרכזית, לא מוצא אותו, כאילו פצעה אותו האדמה. לימים, אתם רואים, אין שום דבר מקרה, חבר יקר שלי, קובי אפללו, זה הריפטון שלו, כן, הוא גם כן סיפר את זה באחד הזה, לא חשוב קובי, נחזור אליך. אני מחפש אותו, לא מוצאים ולא... זה אתה מתחשר? לא מוצא, כאילו בלה אותו האדמה. אנחנו קופצים קדימה, אני כבר קצין, בקבע וכולי, המפקד עם הדיסטנס, כבר הפכנו להיות חברים, והוא אומר לי, אני רמטכ"ל, איפה שהוא, אתה תהיה אחריי, רק צריך להברד לך את השם משפחה. צריך להברד לך את השם משפחה. מה זה חדידה? מה זה חדידה? זה ארס. הוא אומר לי, והוא רואה את החוגר, בדיוק עברתי מסגן לסרן שהוא גזר, הוא אומר לי, מה, יש לך גם יעקב? אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, ומה זה חדידה? אמרתי לו, ברזל. הוא אומר לי, ברזילאי. הוא אומר לי, אתה תהיה, זה שם של שר ביטחון, יעקב ברזילאי. באותו רגע כאילו שפרו עליי גלון של מים רותחים, הפתק שהיה נמצא אצלי בפקל קבוע, אני אומר, איפה? ואני נכנס לדיבוק במשרדים, בקריה, שהיה שם טקס כוסי וכאלה, וארז גשטיין היה ידיד טוב של הרב אליעזר פירר, ואמרתי לו, עכשיו, עכשיו, על הג'יפ, נוסעים לבני ברק, לא טקס בחטיבה, לא כלום, נוסעים לרב פירר ובני ברק, אני בחוץ, הוא אומר לארז, תכניס את יעקב אליי, תכניס את יעקב אליי. אני נכנס, אומר לי, תוציא את מה שיש לך בכיס ותניח פה, זה לא שייך לך, ואל תחפש יותר. אמרתי לו, לא, אני לא מאמין. לא מאמין, קיללתי אותו, אין בצליחה להאמין, קיללתי אותו בעצבים, דם, אנחנו עדה מאומפקת, מרוקו, קיללתי אותו ויצאתי החוצה, אחרי חודש יום העצמאות, הופעתי מטעם דובר צה"ל בתוכנית של דן שילון במעגל, איזשהו צל"ש יחידתי שקרה, לא חשוב, לא זה האישיו, האישו שאני אומר, הנה בוא ננצל את הבמה, ומספרים את הסיפור הזה, ודן שילון פונה ומפעיל את כל מערכת ההפקה, משרד הפנים, אין בכל הארץ יעקב ברזילאי שעונה לפרופיל הזה בין 24 דאז. יש שלושה כאלה שלא מתאימים, לא עונים לפרופיל, וחוזרים לרב פירר, הוא אומר, זה לא יעזור, יהיה כאן, תשאיר את זה כאן, זה לא שייך לך, והגענו לשיחת פיוס. הגענו לשיחת פיוס, במשפחה מישהו היה צריך איזושהי ברכה, ואמרתי, אני כבר הייתי אצל הרב הזה, אני אגע. לקחתי לה, אז התפייסנו, ואמרתי לו, מה זה היה? הוא אמר לי, אין חקר לגדולתו. הוא אמר לי, זה לא שייך לך, ותפסיק לחפש אותו, ממילא אין לך כבר איפה. אין אותו בשום מקום בבני ברק, בשום ישיבה, בשום מקום. יעקב ברזילאי היה, או לא היה, כמו יואל משה סלומון בשיר, ועכשיו זה הקטע שאתה אוהב. אמרתי, אוקיי, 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 נכנעתי. ארז גרשטיין, אני עוד יש לי זיקה לדעת, ארז גרשטיין, זכרו לברכה, אתם אומרים דברים לעילוי נשמתו, שהוא, לא, כאילו אין כיפור, אין כלום. היה חבר'ה, אהוד או רותם וכאלה, זה לא, זה צדיקים לידו מבחינת תרי"ג מצוות, וארז אומר, די, אני אין לי הסבר לכל הדבר הזה. והרב פירר אומר לי, תקבור את הסיפור הזה כאן, תפסיק לחפש, תן מנוחה. למי? לא יודע. ואז אמרתי לו, אוקיי, כבודו, מצדיע, סרן אורן יעקב ברזילאי, חדידה, מצדיע לך, קח את הפתק הזה. אמר לי, לא, זרוק אותו בתוך הספרייה. עכשיו, הספרייה הזאת זה אולי פינה קטנה של 10 סנטימטרים. ענק, ספרייה ענקית. יש לה רב פירר, הוא אומר לי, פתח איזה ספר שאתה רוצה ותזרוק את זה בפנים ובוא נשכח מהפרשה הזאת ורפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל. ואני הולך, לא לספר הזה, לא לספר הזה, לא, אני קופץ לשם, אני קופץ. ארז אומר לי, אורן, זה לא יום לימודים ארוך. אני הולך, פותח ספר, לא מסתכל, לא כלום, לא יודע מה זה, סוגר אותו והולך.
והחזרתי אותו ככה. כשמחזירים ספר, לפעמים הוא טיפה בולט, הלך הרעפירל, הוציא את הספר, הוציא את הספר, יש את הסימן של אותו כרטיס, של אותו קלף, בקידוש של יום שישי, גם כי ילך בגייץ על מוות. חבר'ה, קו 405 זה גייץ, זה גיא, שער הגיא, גייץ על מוות. לא ירד דבר. הוא אומר לי, עכשיו, הוא אומר לארז, עכשיו אתה תעשה מה שאתה רוצה. יש כאן 1,000 ספרים בתוך החדר הזה, וכל ספר יש 300, זה 300,000 עמודים. זה יכול להיות אפילו אחד ליד, סטייה של עמוד אחד, וזה כבר לא היה כל כך קוסמי. זה בדיוק, ואני כמובן, אני יודע, אני לא בחרתי להכניס את זה לשם, אני הייתי כולי באטרף, זה נכנס בדיוק, התלבט למקום שזה היה, וזה מה ששכנע אותי להרפות ממנו. למרות ש-25 שנה מאז, אני נגעתי בו, הוא חיבק אותי. האברך ההוא, אין יעקב ברזילאי שעונה לענה לפרופיל בדבר הזה. זה העובדות, שפרשנות שכל אחד ייקח את זה לאן שהוא רוצה, יקום מדויק, קוסמי וכאלה. ולמה הוצאת את זה ממני? אני לא סיפרתי את זה מטו בשבט של 2013 לזה. תודה רבה לכם על ההקשבה.